שלום לכולם, אני גלעד, סופר מקבוצת אורות הצפון, ואני שמח לארח את הילה בשרשרת סיפור בערוץ הפודקאסטים הקהילתי של סיפור 555. איתנו אז הילה קופרמן, היא סופרת רומנטזי ומחברת סדרת הספרים בספק. עד כה יצאו לאור 3 ספרים, נסיכה בספק וכס מלכות בספק, ובימים אלו היא עובדת על הספר השלישי בסדרה. היא אחד ממייסדי קבוצת אורות הצפון, הבית של סופרי הפנטזיה ומדע בדיוני באזור הצפון וחיפה. מאזור הצפון וחיפה. הילה היא גם מרפאה בעיסוק ובין היתר מרצה על כתיבת ספרות ויאן גדולט. על כתיבה וספרות יאן גדולט. אז קודם כל שלום הילה, איך אני שמח לראות אותך. שלום, כיף להיות פה, כיף ומרגש להיות פה. וואי, אין ספק. אז יש לנו פה כמה שאלות שאשמח לשאול אותך. ואם את מרגישה בנוח, אז נתחיל. בשמחה, בוא נתחיל. אז קודם כל באמת, את כתבת כבר כמה ספרים, ויש לי שאלה שאותי לפחות מאוד מעניינת. איך את היית מהמם. מציגה במשפט אחד את הספרים שלך? וואו, אוקיי, אז הספרים שלי הם ספרי רומנטזי על אהבה אסורה, בחירה, שקרים, מזימות, תשוקה וכוח. Hmm, וואי, זה... אז בעצם בעיקר נובע בדרמה, אני יכול לנחש, כאילו חד זה... משמעית, כל הספרים שלי מלאים בדרמה וטוויסטים בעלילה, והאמת שאני כקוראת מאוד אוהבת את זה. אני חייב להסכים איתך, אני חושב שכתיבה טובה הכי נובעת מהדמויות בסוף, ואם זה לא מה נכון. שמגיע. אז באמת, זו שאלה שכתבתי למאוחר יותר בהמשך השאלון, אבל מרגיש לי שהיא יותר טובה בשלב הזה. מדוע דווקא בחרת ברומנטיקה כסגנון הכתיבה הראשי שלך? זה מרגיש לי מאוד וואו, מגיע מפה. אז האמת שרומנטזי זה הסגנון כתיבה המרכזי, שזה בעצם שילוב של רומנטיקה ופנטזיה, ואני חושבת שזה באמת השילוב המושלם. כי ברומנטיקה יש את האהבה ופחד וספק, וגם רומנטיקה היא חלק בלתי נפרד מסיפור התבגרות, שזה בעצם הספרים שלי מדברים על הסיפור ההתבגרות של אנבלה, וגם באופן כללי זה חלק גדול מהחיים של כולנו. וגם דרך הזוגיות הזאת והאהבה הראשונה, אנבלה הדמות הראשית בספרים שלי מגלה את עצמה. וכמובן כל זה בא בשילוב עם העולם הפנטסטי, שבאמת העובדה שבראתי עולם פנטסטי זה נתן לי את האפשרות להשתחרר ובאמת לכתוב בלי דעות קדומות ובלי פחדים ובלי ספקות, ולשחרר את הכל ופשוט להצניח את הדמויות האלה בעולם קסום עם נבואות שמשפיעות להם על החיים, וככה לראות איך הם מנווטים את החיים שלהם בעולם הקסום הזה. ואני באמת חושבת שהשילוב הזה בין שני העולמות של הרומנטיקה ופנטזיה זה השילוב המושלם בעיניי. אין ספק, באמת גם בתור כותב פנטזיה, אני מרגיש שהמעבר לעולם האחר יכול מאוד לשחרר אותך. זה נכון. מדהים. אז שאלה שאותי מאוד מעניינת, כי באמת אצל כל אחד ואחד זה סיפור שונה לגמרי. איך את התחלת לכתוב? וואו, אוקיי, אז התחלתי לכתוב, אני תמיד אומרת שהכתיבה מצאה אותי, שזה היה לגמרי במקרה ולא צפוי. אני התחלתי לכתוב אחרי כשהייתי בכיתה ה' או ו', התחלתי, זה היה כזה ראשית האינטרנט, והתחילו כל מיני פורומים של כתיבה יוצרת, באמת התחלתי לקרוא שם סיפורים, ויום אחד החלטתי גם אני לכתוב סיפור. ובאמת ככה התחלתי לכתוב כל שנות החטיבה והתיכון, ובאמת כשהייתי בתיכון עלה לי פתאום רעיון לסיפור על נסיכה שמאוהבת אהבה אסורה בשומר הראש שלה, ולא יכולה להיות איתו כי היא צריכה להתחתן עם גבר אחר בשביל באמת ליצור ברית לממלכה הזו. בזמן שמהצד השני של הסיפור יש את שומר הראש שלה שהוא גם מאוהב בה אבל לא יכול לספר לה את זה, כי בעצם הוא מסתיר סוד משמעותי מכולם שמשפיע על כל הממלכה. ואם זה לא מספיק, אז יש בעולם הזה עוד המון אנשים שבעצם רוצים למנוע מהם להיות ביחד בגלל נבואות מסתוריות שמסתובבות בארמון. ובעצם לקחתי לעצמי אתגר לכתוב את העלילה הזאת כספר,
ואחרי 3 שנים הצלחתי לכתוב את הספר, וואו. סיימתי לכתוב אותו. והשאר היסטוריה, כי זה נסיכה מספק, הספר הראשון שהוצאתי לאור, והספר הראשון בטרילוגיה. אז בעצם 3 שנים מהתיכון את הצלחת כבר לסיים את הספר הראשון. נכון. אחרי זה וואו. כמובן עובר שכתובים ועריכות ושינויים, אבל הליבה של הספר זה נסיכה מספק. זה מדהים, באמת זה קשה מאוד להצליח להעמיד ספר, במיוחד בגיל הזה כשעוד לא קיבלת את הכלים עד הסוף, וזה משהו שלדעתי הוא מקסים. תודה רבה. אני, אני חייב גם להזדהות איתך, גם אני יש לי, אני מאוד התחלתי לכתוב בתיכון, ובאמת בגלל זה יש לי שאלה שאותי גם מרגיש לי שהיא נובעת מזה. באמת כמה את מרגישה שהלב של הסיפור נשמר מאז התיכון? אה, וואו. איך את מרגישה שזה השפיע על הפיתוח? ככה, הלב של הסיפור נשמר, כי בסופו של דבר